שלום לכולם, אנחנו בדרך השם, חלק ב' פרק ג', חלק ב' עוסק בעניין ההשגחה, השגחת הבורא, ואנחנו בפרק השלישי שעוסק באופן ממוקד בהשגחה האישית. עכשיו הפרק הזה הוא פרק שיש בו הרבה מאוד פרטים. ראינו בשיעור הקודם עד סוף האות ד', היום אני רוצה להמשיך מהנקודה שבה עצרנו, רק ככה ברפרוף נעבור על הדברים שכבר ראינו. אז ככה, באות <עוד> א', הוא מדבר על כך שהאדם הוא שם בתוך העולם בשביל הבחירה. הבחירה מחייבת שיהיה... טוב ורע, שני צדדים, ובאות א' הוא מתמקד בעניין הטוב והרע בתוך מידותיו של האדם. מדבר על המידות, על... אה, יש מידות טובות, מידות רעות, וכל אדם, יש אצלו את כל המידות האלה בעוצמות שונות. עכשיו, הדברים האלה הם לא מקריים, הם ניתנו כי זו המשימה של האדם הספציפי הזה בעולם. ולפי ול, עניין שורש התיקון שלו, נקבע איזה, באיזה מצבים הוא יהיה, איזה מידות הוא יקבל וכן הלאה, כל זה כדי אה, שהשדה שנקרא שדה הבחירה החופשית, יהיה, יפעל בצורה האופטימלית מבחינת האפשרויות לכל הנשמות, לכל, לכל בני אדם בעולם, לתקן או לבצע את הייעוד שלהם. אוקיי, אז זה היה אות א', באות... ב' הוא מתייחס לעניין של... לציון העובדה שכל מה שקורה בעולם הפיזי, בכל דבר, יש לו שורש רוחני, והדברים קורים בשורשים הרוחניים שזה בעולם הבריאה, ומשתלשלים ויורדים לעולם העשייה. בעוד ג' הוא מבאר שלפי זה יוצא, ש... כל ענייני ההצלחות בעולם הזה והדברים הטובים שקורים לבני אדם או הדברים הפחות טובים, הלא טובים שקורים, הצרות, הם חלק מהניסיון, מהניסיון האנושי, מהניסיון של כל אחד ואחד, כאמור עוד פעם, באופן מתואם לייעודו בעולם, ליכולת שלו לתקן או לתת לו את האפשרות האופטימלית לתקן את מה שהוא צריך לתקן. דבר הנוסף שהוא התייחס אליו בעוד ד' זה העניין של המושג שנקרא סייעתא דשמיא. סייעתא דשמיא זה מצב שבו משמיים עוזרים לאדם, במצב שבו הוא נמצא, שיהיה לו יותר קל. זאת אומרת, הוא צריך כמובן לבחור. הסיוע הוא סיוע, הוא איננו סיבה שמכריחה או מכתיבה, אלא אם האדם בוחר בטוב הוא מקבל סיוע. ליכולת שלו לעשות את זה בקלות. וזה תלוי על פי הדין, לפי הרקורד שלו, ולפי עד כמה הוא הוכיח שהוא מעוניין לתקן. ואותו דבר, אה, בכיוון ההפוך חלילה, במידה ואדם מחליט שהוא לא רוצה, אז הוא לא יקבל את הסיוע. זאת אומרת, עדיין תהיה לו בחירה, אבל הוא לא יקבל את הסיוע, אלא אם כן במקרים מאוד קיצוניים, שבו הוא, הוא מקשה את ליבו ובאמת מראה שהוא לא מוכן בכלל. והוא מגיע לרמות של רשע גדולות, אז שם מונעים ממנו את הסיוע. דיברנו על זה, זה המצב של פרעה שלקחו של ממנו את הבחירה. טוב. אממ... הוא הזכיר שם פרטים נוספים, דיברנו עליהם בשיעור שעבר, אבל פחות או יותר אלה הדברים שדיברנו, ובואו נמשיך מהנקודה שבה עצרנו, אנחנו באות ה'. עכשיו כמו שאמרתי, הפרק הזה הוא פרק מורכב. יש, יש פשוט הרבה מאוד, ברגע שרוצים... רוצים לנסות להבין את מקומו של האדם וההשגחה הספציפית על הפרט, על כל אדם ואדם, אז צריך לקחת בחשבון הרבה מאוד דברים, והוא מונה אותם כאן. הוא מונה אותם כאן עד סוף הפרק הזה, הוא ימנה עוד הרבה מאוד דברים, הרבה מאוד כללים, שאנחנו צריכים לדעת כדי להבין כשאנחנו ניתקל בפרט מן הפרטים, לאן הוא שייך בתוך הכללים של צורת ההנהגה. עכשיו באות ה הוא מדבר על דבר נוסף שלא הוזכר קודם לכן, בואו נראה את האות ה, ואולם מן השורש הזה יצא, מאותו שורש שבו ההשגחה העליונה משקיפה על כל מה שצריך שיהיה, אז מן השורש הזה יצא עוד ענף אחד. הביטויים פה זה דימוי לעץ שיש לו שורש, ו... יש גזע שיוצא, אבל מן הגזע עצמו יוצאים ענפים שונים. אז עכשיו נדבר על ענף נוסף שיוצא מן השורש הרעיוני שעליו דובר מתחילת הפרק. מהו הענף שעכשיו הוא רוצה להתמקד בו? ואולם, מן השורש הזה יצא עוד ענף אחד בעניין הייסורים. לפני זה הסביר באופן כללי שכל הצרות שבאים ועוברים על בני אדם זה... להעמיד אותם בניסיון וכן הלאה. עכשיו הוא מדבר על האיסורים מזווית נוספת. ואולם מן השורש הזה יצא עוד ענף אחד בעניין האיסורים, כי עוד אפשר, עוד אפשר, יכול להיות מצב כזה, שיהיה אדם צדיק. ובידיו חטאים. או בינוני ושקול במעשיו. בינוני זאת אומרת שיש לו... צדיק שיש לו חטאים זה שרובו הוא צדיק ויש לו מעט חטאים. בינוני זה שקול במעשה ויש לו גם זכויות וגם חובות. ושימו לב עכשיו מה הוא אומר. ותהיה הגזרה עליו שיעוררו לתשובה. כלומר, הואיל והקדוש ברוך הוא רוצה שהאדם יצליח במשימה שלו בעולם הזה, בתיקון, לכן הוא... נותן או שולח לאדם הזדמנויות לתקן. אז אם יש לו מעט חטאים, או חמישים אחוז, זכויות חמישים אחוז חובות, בינוני, ותהיה אז גזרה עליו שיעוררו לתשובה. והנה אז, יייסרו מן השמיים כדי שישים אל ליבו ויפשפש במעשיו. עכשיו חשוב להבין את ההבחנה בייסורים האלה. יייסרו מן השמיים כדי שישים אל ליבו. זאת אומרת, הוא 50 אחוז, 50 אחוז, יש לו זכויות. הוא חייב להאדיר, לסלק את החובות. אם הוא לא עושה את זה בעצמו, אז מעוררים אותו מן השמיים. כאשר שולחים לו איסורים, שהתכלית של האיסורים האלה זה לא לכפר על עוונותיו, זה לא איסורים במרקים עוונות, על זה נדבר עוד מעט, אלא האיסורים שעכשיו הוא מדבר עליהם נקראים בשם ייסורי ההערה. מעוררים אותו לשים לב ולתקן. זאת אומרת, האיסורים האלה אין בהם עצמם תיקון של הקלקול, אלא... בואו נזכיר פה עוד דבר. כשאדם בוחר לא טוב, הוא יוצר מציאות של קלקול. המציאות הזאת של הקלקול לא יכולה להישאר לאורך זמן, זאת אומרת לנצח. היא, היא חייבת... היא זמנית והיא חייבת להיות מועדרת. אבל היא לא מועדרת באופן אוטומטי, אלא מי שיצר אותה, מחויב, יש עליו את האחריות לסלק אותה. הדרך הטובה ביותר, הזכרנו את זה בשיעורים שעברו, הדרך הטובה ביותר לסלק קלקול, זה תשובה. פשוט לתקן את המעשה. לתקן את המעשה עם כל העניין של תשובה, חרטה לעבר, קבלה לעתיד, וכן הלאה. זה הצורה הטובה ביותר. אם לא, אם זה לא נעשה באמצעות תשובה, אז זה יכול להיעדר, להיעדר באמצעות איסורים. אני לא אדבר על זה, למה איסורים הם מרקים עוונות. עכשיו, האיסורים שבאים במקום תשובה, במקום שאין תשובה, הם איסורי המרוק. כלומר, הם מערכת מתקנת של הקלקול. האיסורים שעליהם הוא כאן מדבר הם לא איסורי המרוק. אלא ייסורים שמעוררים אותו לעשות תשובה כדי שהוא יעדיר, יעדיר את הקלקול בצורה אופטימלית. הצורה האופטימלית היא תשובה. הייסורים עכשיו שעליהם כאן הוא מדבר, הם ייסורים שעניינם לעורר אותו לתשובה. אז בואו נראה עכשיו ברצף את הדברים. כי עוד אפשר שיהיה אדם צדיק ובידו חטאים, או בינוני ושקול במעשיו, ותהיה הגזרה עליו שיעוררו לתשובה. והנה אז ייאסרו מן השמיים כדי שישים אל ליבו ויפשפש במעשיו. ואומנם, אין הייסורים האלה ממין ייסורי הכפרה שזכרנו למעלה, שתכליתם למרק העוונות בעולם הזה. אבל ייסורים אלה הם ייסור, ייסורי הערהם להעיר הלב לתשובה. כי, אומנם, לא, כי אולם לא נבראו העונשים אלא בהיעדר התשובה. ולכן הצורת, צורת התיקון האופטימלית היא תשובה. אם אין תשובה אז יבואו ייסורים, אבל האיסורים אה, הספציפיים האלה הם לעורר את התשובה. Okay. אבל הנרצה לפניו יתברך הוא שלא יחטא האדם. ואם יחטא, ישוב, זה בעדיפות ראשונה. ישוב, שישוב. ואם לא שב, כדי שלא יאבד, יצטרף בעונשים. ועל כן יבואו תחילה ייסורים להערה, ואם לא יתעורר האדם בהם, אז יתייסר בייסורי המרוק, ועל עניין זה אמר אליהו, אחד מראי איוב בספר איוב, ויגל אוזנם למוסר. התכלית של המוסר, דהיינו היסורים, זה כדי, זה כאילו מסר שבא אל האוזן של החוטא, ויאמר כי ישובון מאבן. זאת אומרת, יש פה ייסורים שבאים כדי לעורר את האדם לעשות בעצמו את התשובה, וזאת ההבחנה שצריך לדעת בעניין הזה של איסורים, זאת אומרת, לא כל איסורים הם איסורים שבאים למרק עוונות, יש דבר שנקרא איסורי ההערה. אני אנסה קצת פה להסביר, כי אנחנו נצטרך את זה גם בהמשך, את העיקרון הזה. יש מושג שנקרא איסורים ממרקים עוונות. זה מופיע בתלמוד, זה מופיע במקורות, איסורים ממרקים עוונות. אתה צריך להבין את זה לנכון, למה? למה, למה איסורים ממרכים עבונות? סתם? זאת אומרת, עשית, עכשיו מרביצים לך, אתה מקבל עונש. לא, הכל זה עניין מהותי. אין פה... מה... מערכת הגמול, כבר הצהרנו את העיקרון הזה בעבר, שמערכת הגמול היא לא מערכת גמול שרירותית, אלא מערכת גמול מהותית. ומכלל המהותיות של מערכת הגמול, זה גם המושג הזה שנקרא איסורים ממרכים עבונות. בואו ננסה להסביר את זה קצת. אני לא יודע איך לעשות את זה בקצרה, אני אנסה. יש בחירה. הבחירה היא תמיד בין טוב לבין רע. אז בואו נראה את כל, ה, את כל הנתונים שצריך לדעת. יש שני צדדים, טוב ורע. יש את האדם שמושם בעולם ויש לו נגישות אל הטוב ואל הרע. לאדם יש בחירה. הבחירה שלו היא להפעיל את שיקול הדעת ואת הרצון להצטרף לטוב ולדחות את הרע. לחבר, לה, להתחבר אל הטוב, לחבר אליו את הטוב ולהתרחק מן הרע. כדי שאדם יהיה בעל בחירה צריך כמה וכמה תנאים. הדבר הראשון זה שיהיה לו דעת. באופן עקרוני, לכאורה לכל אדם אמורה להיות דעת. האדם הוא יצור אינטליגנטי. הקב"ה נתן לאדם שכל. שכל כבר הזכרנו, זה לא רק מתנה, זה בעיקר אחריות. לא קיבלנו שכל סתם, קיבלנו אותו כדי להפעיל אותו. אז ככה, צריך דעת. הדעת אמורה להתבונן במציאות מסביב ולזהות את הטוב ואת הרע. הדעת מחייבת שהאדם יתחבר לטוב. מחייבת, כלומר, זה מה שהדעת מורה. היא אומרת לך, תתחבר לטוב. הדעת אומרת לך, תתרחק מן הרע. אלא שלרע יש את אפשרות הפיתוי, והפיתוי משדר לחלקים אחרים באדם, שהם לא הדעת, אלא הצרכים הפיזיקליים, הנטייה לחומריות, ואז בא אותו פיתוי ומדבר עכשיו אל החלק הפיזי באדם. ויוצר מתח, כלומר זה יוצר מתח בין האינטרסים הפיזיקליים של האדם לבין הדעת. ואז קיים קונפליקט פנימי בתוך האדם, זה, זה התהליך שקורה בזמן הבחירה. התהליך, הקונפליקט הוא בין האינטרסים במרכאות של הדעת לבין האינטרסים של הדחף, שזאת אולי תהיה מילה שדרכה נייצג את ה... נסביר את... תייצג מבחינתנו, מבחינת הדיון, את החומר. יש את הדחף מול הדעת. עכשיו, האדם צריך להיות במצב שהוא בשליטה, שהדעת מנהלת את הדחף, ו, ובעצם גורמת לו לפעול על פי הדעת. אבל אלה בדיוק שני הצדדים של עומדים פה על כפות המאזניים. מצד אחד, יש אפשרות שהאדם יגביר את הדעת על הדחף, זה המצב הנכון, הראוי. אבל יש כמובן את המצב השני, שבו האדם יכול להגביר את הדחף על הדעת. וכשם שהדעת יכולה להכריח את הדחף, גם בבחירת האדם, יש גם את המצב ההפוך, שבו הדחף יתגבר על הדעת, והוא יכריח את הדעת. עכשיו בואו נראה, או ננתח את זה ברזולוציות יותר דקות, כדי להבין איך זה עובד. כשאדם נמצא בפני מצב של דילמה כזאת, שיש לו הדעת, אומרת לו לבחור כך, נכון, הדחף אומר לו, תעזוב, לא מעניין, בוא נעשה עכשיו מה שכיף, מה שטוב לרגע. ככל שהדעת יותר מפותחת ויותר מודעת, יש, לה יותר, יש לאדם יותר כוח לשכנע, במרכאות, את הדחף להיות כפוף לדעת. כלומר, הדעת יכולה להיות, ו... ולכן וכת... כתוב בגמרא במסכת קידושין, שגדול תלמוד שהתלמוד מביא לידי מעשה. ולכן חשוב מאוד ללמוד, כי עצם הלימוד הוא העלאת הדעת למדרגות של עוצמה שמאפשרות לו, לא... לד... לדעת וממילא לאדם, להתגבר על הדחף. אבל זה לא בהכרח. אדם יכול בהחלט לדעת באופן מוחלט משהו, ולפעול לגמרי הפוך, כי הד... הדחף מוביל אותו. עכשיו, המצב הזה הוא מצב שלכאורה הוא לא מובן. אם אדם מבין בדעת, ברמה מאוד גבוהה, שהדבר הזה הוא לא טוב, איך איזשהו כוח בעולם יכול להניע אותו, עכשיו, ב... לפעול בניגוד לדעת. אני אתן למשל דוגמה. אני מתאר לעצמנו שאדם מאוד מאוד אוהב סוג מסוים של גלידה. או של שוקולד. הדחף, מעוניין בזה. אבל הדעת מזהה שאומנם זה מאוד מאוד טעים, אבל יש בזה רעל. ואם תאכל את זה, אתה מאוד תהנה לכמה דקות, אבל אחרי זה אתה מת. במצב מאוד מאוד קיצוני כזה של דעת, אין אפשרות לטעם כמה שיהיה טעים, לשכנע את האדם ששווה לו להתאבד בשביל זה. אז זה מצב מאוד קיצוני של דעת שמזהה לגמרי את הרע שברע ולכן שום פיתוי לכאורה לא יכול לגרום לאדם לפעול באופן אובדני כזה. אבל כמובן שזה הקיצוניות. יש רמות דעת שלא מזהות את הרע באופן שהוא ממש רעל והוא גורם לאובדן. הדעת מזהה שזה לא נכון לא ראוי, אבל היא לא מבינה עד כמה זה נורא, או חושבת שזה לא... משכ... האדם משכנע את עצמו שזה לא כל כך נורא, ואז שווה לו, כביכול, הוא אומר, אתה יודע מה, שווה לי, אני עושה את הדבר הלא נכון, אבל לפחות יהיה לי רווח מזה, הנאה כזאת או אחרת, שמבחינתי שווה את ההפסד. כמובן שזה שגוי, אבל זה יכול לקרות. זה כשהדעת לא נמצאת ברמה המאוד גבוהה שלה. עכשיו, למעשה זה תלוי בשני דברים, גם ברמת הדעת וגם בעוצמת הדחף, בעוצמת הפיתוי. וגם בעוצמת הפיתוי. עכשיו, כשאנחנו מנתחים את הסיטואציה, אז אנחנו יכולים לראות פה דבר מאוד ברור. שאם אדם מסתכל נכון על מה שקורה, אז זה שטות ללכת אחרי הדחף. שמציע לך אומנם פיתוי, אבל הוא לא, הפיתוי הזה הוא לא שווה את הנזק. אנחנו רואים, רואים אבל במציאות שרוב האנשים נופלים בזה. זאת אומרת, זה לא... אנשים יכולים לדעת בוודאות דברים מסוימים, שדברים מסוימים הם לא טובים, ובכל זאת, בגלל הרגל, בגלל הפיתוי, בגלל הסיטואציה שברגע זה הם נמצאים בהם, פועלים כנגד הדעת של עצמם. וזה אמור להוביל אותנו לנסות להבין את העוצמה של הדחף. כלומר, מאיפה הוא מקבל את הכוח הזה להיות במצב שהוא יכול לשכנע את האדם לפעול בניגוד לדעתו שלו. והתשובה, הפיתוי. מהו הפיתוי בדרך כלל של הדחף? תשמע, אתה תהנה מזה. יהיה לך רווח מזה, תהיה פה הנאה. כמובן, עוד פעם, שאם אתה בוחן את זה בכלים אבסולוטיים, אז ההנאה הזאת, כמה שהיא תהיה גדולה, היא לא שווה את המחיר. אבל הפיתוי הוא שההתמקדות בהנאה וברווח שאתה הולך להפיק מזה, משמה את עיני השכל, משמה את הדעת. ואז האדם פועל בצורה לא הגיונית ולא אחראית, בניגוד לדעתו, הוא עושה דבר שהשכל אומר לו אל תעשה, והוא בכל זאת עושה את זה בגלל הפיתוי. מהו הפיתוי בדרך כלל? הנאה. הנאה. ההנאה הזאת נקראת הנאה של חטא. הנאה של חטא הנאה של חטא היא הנאה שקרית. זאת אומרת, היא לא שקרית כי באמת האדם ייהנה מזה. אבל... כשאתה מסתכל על זה, בסך הכל זה לא שווה את זה. יש פה הנאה, אבל הנאה היא זמנית, היא מקומית, היא לא שווה את הנזק. בכל זאת אנחנו רואים שההנאה הזאת מצליחה, יש לה הצלחה מדהימה אצל כל אדם ואצל כל בני האדם בעולם. זה מתחיל מחטא אדם הראשון, כי כל השורשים של כל החטאים נמצאים בחטא אדם הראשון. מה כתוב בח... אצל... אצל אדם הראשון שם, בחטא? ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים. ואז היא עוברת על הציווי האלוקי ומשכנעת את בעלה גם כן, כי גם הוא רואה את זה ככה. התאווה, יש לה כוח לנטרל את הדעת. התאווה הזאת או ההנאה הזאת היא הנאה של חטא. אוקיי, אז עכשיו בואו נעבור לתשובה. אדם חטא בגלל השיקולים האלה. הוא ידע בדעת את האמת. ברמה כזאת או אחרת, בא מולו הפיתוי, הפיתוי היה אמ�, גדול, והוא שכנע אותו ששווה לו בשביל אותה הנאה לעבור על הציווי של השכל שלו, כלומר הקונפליקט הפנימי הזה, חטא. אוקיי, חטא נהנה מן החטא. מה קרה אבל? כמה זמן המשך ההנאה? ההנאה היא קרדיט שהכוח הרע בעולם לא מבזבז אותה יותר מדי. הוא רוצה באמצעות ההנאה למשוך את האדם לפעול בניגוד השכל, לשכל, אבל הוא נותן את ההנאה במינון מאוד מאוד קמצני. אתה תהנה כל עוד אתה תעשה את העבירה שאני רוצה שתעשה. כך מדבר כאילו כוח הרע, יצר הרע. תעשה מה שאני אומר לך, אפילו שזה בניגוד לשכל, כי אני נותן לך, משלם לך בהנאה. אבל ההנאה, הוא לוקח אותה ממך ברגע שגמרת את העבירה. ברגע שגמרת את החטא, הוא לא מבזבז, הוא לוקח לך את ההנאה, אתה כבר לא נהנה יותר. מה קורה אחרי שגמרת ליהנות הנאה של חטא? אתה פתאום מפעיל את השכל ושואל את עצמך, וואו, נהניתי, אבל זה היה ממש לא ראוי, זה לא נכון. ואז מה קורה? בתום ההנאה נשארת נשאר החרטה, התסכול. הרגשת הכישלון, איך נפלתי שוב. המצב הזה יכול להוביל את האדם לעשות תשובה. לעשות תשובה, פירושו של דבר להבין שפיתויים כאלה הם שקריים. כי הם נותנים לך את ההרגשה שזה שווה, אבל אחרי שגמרת את החטא הם לוקחים לך את כל הדבר, אין לך יותר הנאה, ואז אתה נשאר עם התסכול. זה יכול לגרום לאנשים לעשות תשובה. אוקיי, בואו נגיד שאדם עבר את כל התהליך, הוא עכשיו נמצא במצב שהוא מבין שהוא נפל, הוא לא רוצה ליפול שוב, הוא מבין שהוא כאילו רומה על ידי יצר הרע, ועכשיו הוא רוצה לתקן. התיקון לכאורה יכול להיות מכאן ואילך. מה אבל קורה עם האפקטים של החטא שכבר הצטברו? אז פה האדם, בתהליך התשובה, לא יודע אם הזכרנו את זה בשיעורים האלה, אבל זה דבר ידוע, בהלכות תשובה הרמב״ם מביא שבתהליך התשובה יש עזיבת החטא, קבלה לעתיד לא לחזור על זה, אבל גם צורך להתחרט על מה שקרה, חרטה. צריך להתחרט על העבר. החרטה היא, עשיתי לא טוב, ואני ממש מצטער שעשיתי את זה. אז מה? אז אתה מצטער. בוא נגיד שזה כן, אמיתי, אתה מצטער. האפקט ישנו. וכאן בא הסוד הגדול של ייסורים ממרקים עוונות. מה הוביל את החוטא לחטא? כשהוא ידע שאסור לעשות את זה, הפיתוי. הפיתוי הייתה בו הנאה פיקטיבית, הנאה שקרית. למה שקרית? היא הנאה שלכאורה היא באמת קורית, אבל היא נלקחת ממך אחר כך. ואתה נשאר עם התסכול. אם כן, מהו הגורם שיכול לשבש את הדעת? ההנאה של החטא. היא הדבר שיכול לנטרל את הדעת. לבטל את הדעת ולגרום לאדם לפעול בניגוד לדעת. הנאה של חטא. מהו הדבר ההפוך מהנאה? צער. ייסורים. ולכן כחלק מהתיקון, אחרי שאדם מבין בשכל שהוא נפל והוא רוצה לתקן, לא מספיקה החרטה על העבר, תלוי מה, בדברים מסוימים, לא מספיקה החרטה, אלא צריך גם תיקון של הקלקול. והואיל והקלקול נוצר בעקבות הנאה של חטא, אז התיקון יהיה הפוך מהנאה. הפוך מהנאה זה איסורים, ולכן איסורים הם מרקים הבנות. היה קצת ארוך, אבל... יצאנו מהטקסט כדי לברר למה ייסורים הם ערקים עוונות. ייסורים הם ערקים עוונות ויש דברים שתשובה מספיקה להם, יש דברים שתשובה לא מספיקה להם, צריך תשובה וייסורים, יש דברים שצריך גם תשובה וגם ייסורים וגם מיתה וגם גיהינום. לא נכנס עכשיו לפרטים האלה, אני רק רוצה, רק רציתי להסביר את העניין של מה שנקרא ייסורי המרוק. ייסורי המרוק הם... איסורים שאם אדם לא עשה תשובה, או עשה תשובה, אבל בתשובתו לא היה מספיק כדי לתקן את הקלקול, כי הקלקול היה גדול מדי, אז בנוסף לתשובה יכולים להיות איסורים, או מצב שבו אין תשובה בכלל, אבל האיסורים הם המתקנים. כי כאמור, האדם יצר את הקלקול, הוא אחראי להאדיר אותו, הוא יכול לעשות את זה בצורה אופטימלית באמצעות תשובה, אם לא, זה נעשה באמצעות איסורים. זהו. זה מה שנדרש למה שראינו עד עכשיו באות ה hey, אנחנו עוד נידרש לזה בהמשך. לא יודע אם בשיעור הזה או בשיעור הבא, נידרש לעיקרון הזה של למה איסורים הם מרקים ואיך זה עובד, אבל זה מה שחשבתי שראוי שנראה או נלמד כשאנחנו לומדים את האות ה. Hey, בואו נתקדם. האות ו. וצריך שתדע, כאן הוא מדבר על עיקרון קצר אבל חשוב, כי כאמור הוא עושה עבודה מאוד יסודית והוא נותן לנו את כל הכללים. ולכן הוא פותח פה, כמו שהוא פותח בהרבה מאוד אה, אותיות כאן, וצריך שתדע. צריך. אתה צריך לדעת את זה. אוקיי, מה צריך שתדע? וצריך שתדע שגבול ניתן למרשיע. עד מתי יניחוהו שיהא מרשיע והולך בבחירתו הרעה. יש בחירה חופשית, ואדם יכול להיות צדיק או רשע. כל אחד יכול להיות צדיק או רשע. או צדיק צדיק, או רשע רשע. אבל כאן הוא מוסיף את הנקודה שצריך שנדע. שיש גבול לכמה נותנים לאדם להרשיע. זאת אומרת, באופן עקרוני הוא יכול להיות צדיק או רשע, אבל יש מצב שבו משמיים ימנעו את אפשרות הרשע. אני אוסיף לזה משהו שיסביר את זה קצת. בפרשת נוח כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, כתוב בסוף פרשת בראשית, אבל הקדוש ברוך הוא מדבר עם נוח, הוא אומר לו אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה, אבל דע לך שראיתי את מה שקורה בעולם, וראיתי את הארץ, והנה נשחטה, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ, ומכיוון שהם השחיתו, לכן אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, והנני משחיתם את הארץ. הם הרבו להרשיע ולהשחית באופן כזה שמעשיהם מחייבים, הם, הם השחיתו את הכל באופן כזה שאין לאדם או למין האנושי, ולא רק למין האנושי, לכל בעלי החיים בעולם, זכות קיום יותר. כלומר, האפקט של ההשחתה גרם לחורבן והבאת המבול והכחדת כל החי. כל החי הכוונה היא בני אדם ובעלי חיים. אחרי המבול, כתוב בפרשת נוח, שנוח מקריב קורבן, והקדוש ברוך הוא מריח את ריח הנכוח של הקורבן, והקדוש ברוך הוא מחליט החלטה, והיא אומר, לא אוסיף עוד להכות את הארץ בעבור האדם. לא יהיה יותר מבול. פעם אחת היה, יותר לא יהיה. בפשטות, צריך להבין, אני לא אכנס עכשיו לפרטים, איך הקורבן של נוח אה, מוביל כביכול... להחלטה האלוקית הזאת, שיותר הוא לא יביא מבול. אבל ההשלכה של הדבר היא כזו, וחשוב להבין אותה. כשהקדוש ברוך הוא נתן, או החליט, שהוא לא יוסיף להשחית את הארץ בעבור האדם, בעצם משהו, מה שקרה כאן, זה שהאדם מוגבל, האדם בפרט ובכלל, כלל המין האנושי, מוגבלים לא בבחירה שלהם, אלא באפקט של הבחירה שלהם. זאת אומרת, הם יכולים להרשיע, אבל אף פעם הם לא יוכלו לגרום את האפקט. האפקט המוחלט הוא, יש בחירה לאדם להיות או הכי טוב או הכי רע. אם הוא יהיה הכי רע, הוא יכול לגרום לחורבן המערכת. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא, יותר זה לא יקרה. לא משנה, משנה כמה אנשים ירשיעו, הם לא... יגרמו לחורבן העולם, כמו שהיה במבול, חורבן עולם החי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן גבולות, יש, גב, יש פה סימון של גבולות, גבולות הגזרה עד כאן. ואחרי הרקע של הדברים האלה בואו נראה שוב את האות ו'. וצריך שתדע שגבול ניתן למרשיע עד מתי הניחור שיהיה מרשיע והולך בבחירתו הרעה. וכשיגיע לאותו הגבול, הנה לא ימתינו לו כלל, וישמד מעל פני האדמה. יישמד מעל פני האדמה. והוא מה שקראו חכמינו זיכרונם לברכה, מילוי השאה. שאה זה מידת נפח. אז כשהדברים מגיעים למילוי השאה, כלומר, ניקח לעצמנו למשל איזה סל, או... או דלי, או כלי קיבול, והוא מתמלא ומתמלא ומתמלא, כשהוא מגיע אל המילוי שלו, שמה בעצם הוא חוצה את הקו האדום, ואז הוא מושמד מעל פני האדמה. והוא מה שאמר הכתוב, במלוא צפקו ייצר לו. כשהוא ממלא את השאה, אז הוא מקבל את הצרה. והנה, עד הזמן ההוא, אפשר שיצליח. שיצליח וילך מן הטעם שזכרנו למעלה. שהוא לפתוח לו פתח האבדון. זוכרים? הוא דיבר על כך שאם האדם מגלה רצון לתקן, הוא מקבל סייעתא דשמיא. הבא להיטהר, מסייעים בידו. הבא להיטמא, פותחים לו. פותחים לו, הכוונה היא, הוא לא מונעים אותו, לא שמים לו מכשולים. אתה רוצה ללכת ובסופו של דבר תיפול אל התהום, אל האבדון? מס... פותחים לו את הפתח. מסלקים את המכשולים כדי שהוא ימשיך להגיע לאן שהוא צריך להגיע, לאן שהוא בחר להגיע, ובסופו של דבר הוא ילך לאבדון. והנה, עד הזמן ההוא, עד שמתמלא צעתו, אפשר שיצליח וילך מן הטעם שזכרנו למעלה, שהוא לפתוח לו פתח האבדון. והוא מה שכתבו זיכרונם לברכה, הבל יטמא פותחין לו. אך כשיגיע לאותו הגבול, כבר הגיע לאבדון ויובד. והנה אז יחרה אף השם בו, ותיפול עליו שואה שיושמד בה. זאת אומרת, הנקודה שהוא רוצה לבאר באות הזאת, זה שגם אף על פי שיש בחירה חופשית, אבל יש קו אדום, שברגע שמגיע אליו החוטא, הוא מושמד. זה האות ו, האות ז. עוד, וב. עוד צריך לדעת. שוב, ידיעה נוספת שצריך לדעת, אם אתה רוצה להבין את השיקולים שהם בבסיס של ההשגחה. עוד צריך לדעת, שהנה ההשגחה העליונה, בכל פרט מהפרטים, זה, זה, מה שהוא הולך לבאר כאן באות זין זה דבר מאוד מאוד חשוב. כלומר, הכל חשוב, אבל זה דבר שיכול להסביר הרבה מאוד דברים שכשאתה מתבונן... בצדק האלוקי של מה שקורה בבריאה, אז אתה נמצא במבוכה. אבל אם אתה יודע את זה, אז הדברים מסתדרים. אז עוד צריך שתדע. מה אתה צריך עוד לדעת? שההשגחה העליונה בכל פרט מהפרטים, משגחת על כל הנקשר בו, מן הקודמים ומן המאוחרים. וסוף דבר, משגחת בהשגחת כל פרט, על כל הכלל כולו. בואו נסביר את זה. האדם הוא אינדיבידואל, הוא אחד, הוא פרט בתוך כלל. מי הוא הכלל? אז יש כל מיני קבוצות. המעגל הראשון זה האדם, ונגיד המשפחה הגרעינית שלו, אשתו הילדים שלו. המעגל השני זה המשפחה המורחבת. המעגל השלישי זה השבט. המעגל הרביעי זה העם. המעגל החמישי זה כל העולם. אבל זה לא נגמר כאן. כי גם אם ניקח את האדם, את המשפחה הגרעינית, את המשפחה המורחבת, את השבט, את העם, את העמים כולם, כל, כל בני האדם שנמצאים בעולם, עדיין יש עוד. יש את הדורות שחלפו ואת הדורות שיבואו. מה שהוא אומר כאן זה שההשגחה העליונה רואה את כל המערכת. מהאדם הראשון ועד אחרית הימים. ולכן, כל אדם בודד, הרי הוא מדבר פה, הפרק הזה כותרתו היא בהשגחה האישית. זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו על אדם מסוים, ספציפי. האדם הספציפי הזה, כשנקבע מה תהיה המטלה שלו בעולם, מה יהיה הייעוד שלו, ומה הוא צריך לעשות עם כל הדברים שהוא כבר ביאר ושעוד ייבאר, אז הפרט הנוסף, הדבר הנוסף שהוא מוסיף כאן באות זין זה, זה שההשגחה לוקחת בחשבון לא רק אותו, ולפי זה נקבע הייעוד שלו, ומה עובר עליו, ומה יקרה לו, אלא גם את המשפחה. גם את כל המעגלים כולם, את כל בני האדם בעולם, בדור שבו הוא חי, אבל לא רק זה, גם את הדורות שקדמו, וגם את הדורות שיבואו. בואו נראה לאן זה מוביל. וסוף דבר, משגחת בהשגחת כל פרט על כל הכלל כולו. מצד, כל מה שמתייחסים כל החלקים עם כל חלק לבניינו של הכלל. כלומר, מה הלוגיקה פה? מכיוון שהאדם לא חי בחלל ריק. הוא מחובר אל האנשים שנמצאים סביבתו, בסביבה הקרובה, בסביבה היותר רחוקה וכן הלאה. הוא חלק מכל בני האדם שחיים בעולם. הוא חלק מכל בני האדם שחיים בעולם בדור הזה ובדורות שקדמו ובדורות שיבואו. וכל זה נלקח בחשבון, ועכשיו בואו נראה לאן זה הולך, מה זה אומר. וממה שיושקף בדינו של איש מהאישים, הוא מדרגתו ומצבו. כלומר, כשהקדוש ברוך הוא משקיף או קובע לאדם מסוים את המדרגה שלו, את המצב שלו וכן הלאה. וממה שיושקף בדינו, שיושקף בדינו של איש מן האישים, הוא מדרגתו ומצבו במה שקדמו לו, דהיינו האבות, האבות שלו, ובמה שהתאחרו לו, דהיינו הבנים. ומה שעימו, דהיינו בני הדור, או בני העיר, או בני החברה. ואחר כל ההשקפות האלה, כלומר הקדוש ברוך הוא לוקח בחשבון את כל הדברים האלה, ורק אחר כך הוא גוזר עליו את ייעודו. ואחר כל ההשקפות האלה יוגזר עליו החלק בעבודה ובניסיון שזכרנו למעלה. העבודה שיש לו לעשות בעולם ובניסיון הספציפי שלו. ויותן לו המסע לעבוד לפניו יתברך. כלומר, מה שקורה לאדם זה נגזרת של השיקול הכולל של כל הפרטים, כי הרי הוא, של כל הפרטים שקשורים אליו. כי הרי הוא פרט בתוך כלל, ולכן כל הפרטים שנמצאים בכלל, משפיעים על מה יקרה עם האדם הבודד הספציפי הזה. בסוגריים כתוב כאן, ואולם, אם אתה רואה, שזהו רק בעניין הדין של העולם הזה. כלומר, המטלה, המטלה, הייעוד בעולם הזה, ומה שקורה עם האדם בעולם הזה. והוא מה שאמרתי, שיוגזר עליו החלק בעבודה. דהיינו באיזה מצב יימצא בעולם הזה, שכפי אותו המצב, שהוא נגזרת של כל, של כל הדבר כולו, של הכלל כולו, כך יהיה המסע שעליו. זה בעולם הזה. אך לעולם הבא, אין אדם נידון אלא לפי מעשיו. כלומר, מה המטלות שמוטלות עליו בעולם הזה? זה, זה, נגזרות, זה נגזרת של כל הדברים שהוזכרו. אבל בפועל, האדם לא נותן את הדין, אלא רק על המעשים שהוא עשה. אך לעולם הבא, אין אדם נידון אלא לפי מעשיו, כפי המצב שהיה בו. כלומר, את המצב שהוא נמצא בו, לא הוא יצר. הוא כאמור נגזרת של כל השיקולים כולם, באיזה דור הוא יוולד, לאיזה זוג הורים, באיזה מקום בעולם, מה יהיו תכונות הנפש שלו וכן הלאה, זה לא דברים שתלויים בו, זה דברים שהם נגזרת של כל השיקולים כולם. אבל בפועל הוא אמור להיות אחראי מבחינת קביעת החלק שלו במציאות הנצח רק על פי מעשיו. זה לא מושפע, הוא יבהר את זה. אך לעולם הבא אין אדם נידון אלא לפי מעשיו, כפי המצב שהיה בו. והוא מה שאמר הנביא, בן לא ימות בעוון האב. כלומר, אם הבן הוא צדיק, ואביו היה רשע, זה לא קובע מה יקרה לבן בעולם הנצח. אותו דבר חלילה הפוך. אם האדם הוא רשע ואביו הוא צדיק, אז זה שהאבא צדיק לא משפיע על המצב של הבן. כי הבן הייתה לו בחירה והוא קבע את מצבו, וכך יהיה חלקו, אם יהיה לו חלק לעולם הנצח. אז בעולם הבא הדברים הם לפי המעשים. העולם הזה, הסיטואציה שאליה אנחנו נקלעים ומושמים והייעוד שמוטל על כל אחד ואחד מאיתנו הוא נגזרת של הרבה מאוד שיקולים, כפי שהזכרנו. וזה. נמשיך הלאה. וזה. כי הנה, אם יזכה אדם... או, עכשיו תראו את ההשלכה של, של המצב של האדם בעולם הזה. כאשר הוא נגזרת של כל המערכת וגם של הדורות הקודמים והדורות הבאים. אז עכשיו הוא מפרט את זה וזה. כי הנה, אם יזכה אדם שתיפסק לו גדולה ועושר, בזכותו, נגיד הוא היה אדם שמעשיו גרמו לזה שהקדוש ברוך הוא החליט שמגיע לו גדולה, מעמד מיוחד, עושר, אז עכשיו שימו לב מה קורה. לכאורה, זה נז, האדם קיבל בזכות מעשיו, אם יזכה אדם שתיפסק לו גדולה ועושר. עכשיו, נולדו לו ילדים. הילדים האלה עוד אין להם זכויות, הם נולדו למשפחה, והוא אבא שלהם. הנה בניו ייוולדו עשירים. לא כי הם זכו בזה, אלא כי הם נולדו לאבא עשיר ממילא, הם עשירים. עכשיו, האבא זכה בעושר בזכותו, הם נולדו לתוך זה. אז זה. זה מין השפעה של הדורות הקודמים על המצב של הילדים האלה, שאין להם ברגע זה זכויות, אלא הם פשוט ילדים של... ובזכות אביהם, אז הם זוכים, כאן הוא נותן פה דוגמה, לאושר. וזה, כי הנה, אם יזכה אדם שתיפסק לו גדולה ואושר, הנה בניו ייוולדו עשירים. ואם לא יתחדש עליהם עניין, אם לא יקרה איזה משהו יוצא דופן, אז הם יהיו עשירים ובעלי גדולה, אלא אם כן, יודע מה, נפלה הבורסה, נכסים. באופן טבעי הם יהיו עשירים, לא כי זה מגיע להם, אלא כי הם הילדים של אביהם, העשיר שלו זה כן הגיע. וכן להפך. כלומר, אם אדם אה, במעשיו נגזר עליו שהוא יהיה עני ונולדו לו ילדים, הילדים האלה היו ילדים עניים. עכשיו, כל אחד מהם לכאורה, זה לא מגיע לו להיות עני או עשיר, אלא רק בגלל העובדה שהוא הבן של הוריו. בסדר? נמצא שלא הגיע העושר ההוא לאותם הבנים, אלא מצד היותם בני אותם האבות. אז זה מין מצב שה... אדם מגיע לעולם הזה, ונקודת הפתיחה שלו היא במקום גבוה או נמוך, נגיד בעניין הזה של כסף, עושר או עוני, לא בגללו לא בכלל, אלא בגלל שאבא שלו כזה היה. ההורים שלו היו כך. ואולם אמיתת העניין כך הוא. אמיתת העניין כך הוא, שהאדם זוכה לבניו בחמישה דברים שמנעו זיכרונם לברכה. זה משנה, האדם זוכה לבניו, בנוי, בעושר, בגבורה, חמישה דברים. שהאדם זוכה לבניו בחמישה דברים שמנעו זיכרונם לברכה. וכבר אפשר שייוולד אדם בטובה מצד היות אביו כבר מוחזק בה. ואפשר גם כן שמצד זכות אביו, או, עכשיו שימו לב, זה עוד דבר מעניין. ואפשר גם כן שמצד זכות אביו תגיע לו טובה בזמן מן הזמנים, או להפך. יש דבר שנקרא זכות אבות. זכות אבות, אז זה לא רק שאם האבא זכה ובמצב טוב, גם לבן שלו יהיה המשך טבעי של אותו טוב. אלא בגלל זכות האבות להתחדש לבן, טובה שלא הייתה אצל אביו, בגלל הזכויות של אביו. ואפשר גם כן שמצד זכות אביו תגיע לו טובה בזמן מן הזמנים, או להפך. ומצד אחר, אפשר שתיפסק הצלה או טובה לו, לא, על זרע שעתיד לצאת ממנו. כלומר, הוא יכול לקבל טובה בזכות אביו, או להיות בטובה כי הוא ירש מאביו. אבל מצד שני, יש פה עוד דבר. הרי גם לא יהיו ילדים, והחשקפה, החוכמה העליונה שמשקיפה על הכל, רואה גם את העתיד. ולכן, האדם עוד לא יודע, אבל יכול להיות שיהיה לו ילד או נכד. שיגיע לאותו ילד או נכד בגלל הייעוד שלו בעולם, הוא עוד לא נולד. בגלל הייעוד שלו בעולם הוא צריך להיות במצב מסוים. נגיד, דוגמה, דוגמה שהוא כבר הביא פה קודם כל. רווחה כלכלית, עושר. יכול להיות שלאדם יגיע עושר לא בזכות עצמו, אלא בזכות בן או נכד או מישהו צאצא שצריך לצאת ממנו, והעושר העכשווי הוא הכנה כדי שזה יגיע. לאותו אדם שייוולד מתישהו יותר מאוחר. ומצד אחר אפשר שתיפסק הצלה או טובה לו על זרע. הצלה, כלומר, הוא חלילה היה צריך אה, למות בתאונת דרכים או במחלה כזאת או אחרת, אבל אם הוא היה מת, אולי הוא היה מספיק להביא את הילד הזה לעולם, אז הוא... ניצל מאות, מאותו דבר שהיה מגיע לו בזכות עצמו, היה מגיע לו, כלומר, כאילו איזה עונש, נגיד, נניח להילקח חלילה בדמי, אמר, אבל הואיל וממנו צריך לצאת מישהו, אז מצילים אותו מאותו אסון שהוא יכל למות בו, כדי שהוא יחיה ויצליח להביא את הילד הזה, שיביא את הנכד, או שאינני... בקיצור, לוקחים בחשבון גם את העתידות. ומצד אחד אפשר שתיפסק הצלה, או טובה לו, על זרע שעתיד לצאת ממנו. וכן מצד מקומו. אני אתן רק דוגמה, לפני שנגיע למצד מקומו או חברתו, שוב, דוגמה תנכית. עשרה דורות, אומרת המשנה במסכת אבות, מאדם ועד נוח, וכולם היו מכריסים והולכים. עשרה דורות מנוח ועד אברהם, וכולם היו מכריסים והולכים, עד שבא אברהם ונטל שכר כולם. למה הקדוש ברוך הוא קיים את אותם רשעים? עשרת הדורות שהרשיעו, למה הוא קיים אותם? למה הוא הציל את נוח? כדי שייוולד אברהם. זאת אומרת, יוצא שמצד הרשע של הדורות הקודמים הם היו צריכים למות. הם היו צריכים... רק אם הם היו מתים, הם לא היו צריכים להביא ילדים לעולם. ואם לא היו מביאים ילדים לעולם, אברהם אבינו לא היה נולד. אז כדי שייוולד אברהם, אז הייתה פה הצלה. זה, זה נקרא שיבוא... עד שבא אברהם ונטל שכר כולם, הכוונה היא... שעכשיו, אחרי שנולד אברהם, רטרואקטיבית אנחנו מבינים למה הקדוש ברוך הוא השאיר אותם בחיים. כדי שיוולד אברהם. אותו דבר זה מצד מקומו, או חברתו, ולכן כדאי וחשוב להיות במקום טוב ובחברה טובה. כי גם אם אתה לא ראוי בזכות עצמך, אתה ראוי בזכות המקום, אתה ראוי בזכות החברה. מצד מקומו או חברתו, אפשר שתיפסק עליו טובה או רעה מטובות העולם הזה ורעותיו. ולכן כדאי מאוד להיות מי שמבין את הדבר הזה, הוא, הוא לא, מזב... לא נותן פה את זה בתור עיצה. הוא רק אומר אלה הם הכללים. ולכן יש מצב שבו האדם מצד עצמו חלילה אין לו זכות קיום, אבל מצד מקומו הוא נצרך במקומו, הוא נצרך בחברתו, הוא עוסק בדברים שקשורים לרבים. אז אם עכשיו הרבים תלויים בו, כשהקדוש ברוך הוא קובע מה יהיה איתו, גם אם מצד עצמו היה מגיע לו חלילה עונש, אבל הואיל ואם יבוא עליו העונש, החברה שמסביבו תפסיד מזה, לוקחים את זה בחשבון. ולפעמים הוא יכול להינצל מצד החברה ומצד מקומו. אז זה דבר נוסף שצריך לדעת, מבחינת ה... הרי אנחנו עוסקים פה בלנסות להבין את ההשגחה האלוקית. אז צריך לקחת גם את הדבר הזה בחשבון. אוקיי, האות חטא, תראו, בפרק הזה יש לנו אה, 12 אותיות, ואני לא מניח, אני, כלומר, אני יודע שלא נספיק היום לגמור את זה, אבל אני לא רוצה לעשות יותר משלושה חלקים, למרות שזה יכול לקרות, אז אה, בואו ננסה להספיק גם את האות חטא, כדי שבפעם הבאה נוכל לסיים את הפרק הזה, בעזרת השם. האות חטא, ואומנם מלבד כל זה. חוץ מכל הדברים שדובר עליהם עד עכשיו, יש עוד עניין אחר נמשך משני חלקי ההנהגה שזכרנו. עכשיו הוא רוצה לדבר על משהו מעניין מאוד, שקשור לשני חלקי ההנהגה. זוכרים את שני חלקי ההנהגה? שני חלקי ההנהגה שהוא באר אותם מפרק א', ב' וג', זה ההשגחה הכללית, ההנהגה הכללית וההנהגה האישית. אז עד עכשיו הוא דיבר על ההנהגה האישית, ועכשיו הוא אומר, תוך כדי שאני פורס בפניך את העניינים שקשורים להנהגה האישית, אני רוצה עכשיו לציין משהו שנובע משתי ההנהגות במשולב. ההנהגה האישית וההנהגה הכללית, וזה דבר מאוד מעניין, בואו נראה מה הוא אומר. ואומנם, מלבד כל זה? יש עוד עניין אחר, נמשך משני חלקי ההנהגה שזכרנו. האישית והכללית, משניהם גם יחד, והוא. כי הנה, השקיפה החוכמה העליונה על כל מה שהיה ראוי, שיימצא לתיקון המין שיעשה ממנו קיבוץ השלמים שזכרנו למעלה. התכלית של הכל זה שמבין כל בני האדם שהיו בעולם, מאז אדם הראשון ועד אחרית הימים, תהיה קבוצה, קיבוץ של אנשים, קבוצה, שמימשה נכון את הזדמנות הבחירה, בחרה טוב, והיא זו שיש לה לח... חלק לעולם הבא, חלק בעולם הנצח, חלק במציאות השכר האינסופי, שבשבילו הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם. אז ככה. שנה, העניין הנוסף הזה שיוצא משני חלקי ההנהגה, האישית והכללית, הוא כי הנה השקיפה החוכמה העליונה על כל מה שהיה ראוי שיימצא. הוא ברא את כל מה שהוא ברא בעולם כדי שיהיה אפשרות של תיקון המין שיעשה ממנו קיבוץ השלמים שזכרנו למעלה. כדי שאפשרות הבחירה הזאת תוכל לבוא לידי ביטוי, נבראו כל הפריטים בתוך כל הבריאה כולה. וראתה. שהיה עניין נאות להם מאוד. אז מבין כל הפרטים האלה יש עוד דבר אחד, כשהקדוש ברוך הוא לוקח ועושה את ההשקפה הכוללת של הכל, אז יש עוד עניין אחד שהוא הוסיף, בתוך ההשגחה. וראתה, שהיה עניין נאות להם מאוד, שיהיה בכוח קצתם להועיל לקצתם ולהיטיב להם. כמו שאמרנו, הפרט, האינדיבידואל הוא אינדיבידואל, אבל הוא חלק מקבוצה. הוא חלק, הפרט הוא חלק מן הכלל. אז כאן יש פה דבר נוסף, שמתייחס לעובדה שהאדם הוא חלק מכלל. הוא פרט שהוא חלק מהכלל. ואז הקדוש ברוך הוא יצר בעולם, במערכת ההנהגה, במערכת ההשגחה, את הדבר שנקרא, עוד רגע נראה את זה במילים של חז"ל, כל ישראל ערבים זה לזה. מה שהוא אומר כאן, וראתה שהיה עניין נאות להם מאוד, שיהיה בכוח קצתם להועיל לקצתם ולהיטיב להם. בגלל ש, שהפרט הוא חלק מהכלל. פירוש, שלא יוחלט הדבר, שרק מי שיגיע בכוח, בכוח שלו עצמו אל השלמות, יהיה מן הנמנים בקיבוץ בני העולם הבא. ובפשטות זה מה שלמדנו עד עכשיו. לכל אדם יש את ההזדמנות, בכוח הבחירה שלו, לקבוע את החלק שלו במציאות הנצח. אז הקדוש ברוך הוא עכשיו מוסיף לזה עוד דבר. זאת אומרת, הוא מבהר לנו שההשגחה העליונה לקחה בחשבון עוד דבר שהוא צודק כי הוא נובע מהעובדה, זאת עובדה שהאדם הוא גם חלק מכלל. ולכן... כתוצאה מזה קורה דבר מעניין, שלא רק בזכותו ובבחירתו הוא יכול להגיע עד כמה שהוא בחר, אלא העובדה שהוא חלק מקבוצה יכולה שאנשים בתוך הקבוצה יכולים לחזק את החלק שלו במציאות הנצח. בואו נראה. אלא גם מי, אז לא רק מי שבכוח עצמו הוא מגיע אל השלמות, אלא גם מי שכבר יגיעו מעשיו, שימו לב לביטוי לב הזה, שבהתעלותו באחר זכאי ממנו יוכל ליהנות בשלמות. בהתעלותו באחר, בהתעלותו באחר זכאי ממנו. זאת אומרת, האדם נגיד... יש את המאזן של, מאזן הזכויות והחובות שלו, והוא יוצא במקום מסוים, נגיד, במקום די טוב, הוא בינוני. יש לו חלק בעולם הנצח. יש אפשרות שהחלק שלו יהיה גדול יותר אם הוא יהיה תלוי באדם זכאי ממנו. בואו נראה. בואו נסביר את זה. זאת אומרת, הוא יסביר את זה במילים שלו, אני אוסיף את מה שצריך להוסיף, אולי כדי לבע... שזה יהיה יותר ברור. אז לא רק, אז החוכמה העליונה גזרה, או קבעה, שבגלל שהאדם הוא חלק מכלל, לא רק שיגיע בכוחו של... שלו עצמו אל השלמות, אלא גם מי שכבר יגיעו מעשיו שבהתעלותו באחר זכאי ממנו יוכל ליהנות בשלמות, הנה ייכנס בכלל ההוא. אז אם הוא כבר ממילא שם, הוא יכול להיות רק במקום יותר גבוה. מה קורה אם הוא פחות? הוא פחות אבל הוא חלק מן הכלל, הוא חסר לו כדי להיות במציאות הנצח של השלמות, כן? אז אם הוא ייתלה באחר, שבהתעלותו באחר זכאי ממנו, יוכל ליהנות בשלמות, כי הנה, הנה ייכנס בכלל ההוא לא אלא שיהיה במדרגת תחתונה, שהיא מדרגת הנתלה בחברו, ונמצא שלא יידחה מן השלמות לגמרי, אלא מי שלא יהיה ראוי ליהנות בו, לא מצד עצמו ולא מצד היטלותו בזולתו. ונמצאת על ידי זה ההצלה מרובה וירבו יותר הנהנים. בואו נסביר את זה. <coughs> בואו ניקח אדם, יהודי, כי אנחנו נראה עוד מעט, זה קשור ליהודים, זה קשור לכל ישראל ערבים זה בזה. כמו שאמרנו, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. באופן עקרוני, העולם הבא, עולם הנצח, שייך לעם ישראל בלבד. בגלל מתן תורה, ואני לא אחזור על הדברים שכבר דיברנו עליהם בעבר. עכשיו, בואו ניקח יהודי שיש לו זכויות, יש לו מצוות ועבירות. על כל העבירות שהוא עשה הוא ישלם את המחיר, או באמצעות תשובה, או באמצעות איסורים, או באמצעות מיתה, או באמצעות גיינור, או באמצעות כל אלה גם יחד, וכל חובותיו בסופו של דבר יימחקו. מה יישאר לו? הזכויות. אבל בואו נאמר שגם אם אנחנו, אחרי שאנחנו, אחרי שבודקים את כל זכויותיו, עדיין זה לא מספיק. שיהיה לו חלק במציאות הנצח. אם האדם הזה עכשיו נתלה במהלך ימי חייו, לפני שהוא מת, בזולתו, מה זה נתלה בזולתו? נגיד שהוא אה, קשור לאדם צדיק. יותר צדיק ממנו. והוא מסייע לו בדברים טכניים. נגיד, הצדיק הזה לומד תורה, יש לו משפחה, הוא אומר לו, אתה יודע מה, חשוב לי שתלמד תורה. אני מרגיש את החשיבות, לא חשוב לי, חשוב שתלמד תורה. אני בעצמי לא זכיתי ללמוד תורה. אבל אני אעזור לך, ניתן דוגמה, אני אעזור לך אה, ללכת כל שבוע לסופרמרקט כדי לקנות דברים. אם תעשה את זה בעצמך, אז במשך שלוש שעות לפחות תצטרך. לנסוע לסופרמרקט, לעשות את הקניות, לחזור הביתה, למצוא חנייה. השלוש שעות האלה, אתה תתבטל בהן מתורה. תתבטל בהן מהשגות רוחניות ומיכולת השפעה וכן הלאה. אני אעשה לך את זה. אתה תלמד תורה, אני אלך בשבילך למכולת. אני אלך בשבילך לסופרמרקט. אני אעשה לך דברים טכניים. זה נקרא שהוא מסייע לו. כלומר, הוא בעצמו... אבל... אילמלא הוא היה עושה את זה, אז האדם הצדיק הזה היה לומד תורה פחות. עכשיו יש לו זכויות עצומות. כי הוא בעצמו לא עשה כלום, אבל הוא גרם לזה שהוא מסייע לאדם צדיק ממנו. או נגיד שהוא אדם שמקבל החלטות בכל מיני תחומים. והוא יהודי. הוא אומר, אני, לפני שאני מקבל החלטה, אני רוצה להתייעץ עם אדם שיש לו ידיעות בתורה. יש לו דעת תורה, והוא יכול להגיד לי, אני לא חייב את זה, כאילו יש לי את הכישורים המקצועיים שלי, אבל אני רוצה להיות בטוח, אני רוצה... הוא נתלה בזולתו, או שהוא מסייע לו פיזית, או שהוא תלוי בו מבחינה רעיונית, מבחינת עצה הדרכה וכן הלאה, אז כאן גם אם אין לו את הזכויות שלו מצד עצמו, בגלל שהוא נתלה בזולתו שאדם זכאי ממנו, אז בואו נראה. אלא גם מי שכבר יגיעו מעשיו שבהיטלותו באחר זכאי ממנו יוכל ליהנות בשלמות והנה הוא נכנס בכלל לא אלא שיהיה במדרגה תחתונה. אז הוא נכנס בכלל, כלומר יהיה לו חלק לעולם הבא. זה יכול לשנות את ההבדל אם הוא... אין לו מספיק זכויות מצד עצמו ורק ההיטלות שלו בזולתו זכאי ממנו נותנת לו תוספת שמעבירה אותו ומכניסה אותו להיות בן העולם הבא. הנה ייכנס בכלל ההוא, בכלל הכוונה היא של אותם אלה שזכאים לשכר הנצחי האינסופי בעולם הנצח. אלא, שיהיה במדרגה תחתונה. גם כל הדברים האלה נלקחים בחשבון בפרופורציות הנכונות. זאת אומרת, מכיוון שהוא תלוי בזולתו, הוא לא יכול להיות בעולם הבא יחד איתו לגמרי. כי הרי הוא, לצדיק או לאדם הזכאי ממנו יש את הזכות בזכות עצמו, והוא יש לו את הזכות רק בגלל שהוא סייע לו, או היה תלוי בו, כן? אם הוא היה תלוי בו, ממילא גם בעולם הנצח, כשתיקבע מדרגתו, הוא יהיה במדרגה נמוכה יותר מאשר זה שהוא היה תלוי בו. אבל לפחות הוא יהיה במציאות הנצח. הנה ייכנס בכלל ההוא, לא אלא שיהיה במדרגה תחתונה שהיא מדרגת הנתלה בחברו, ונמצא שלא יידחה מן השלמות לגמרי, אלא מי שלא יהיה ראוי, לי, ראוי לו, לא מצד עצמו, ולא מצד זה שהוא נתלה בזולתו, כי הוא לא נתלה בזולתו. אז אדם כזה שיש לו זכויות, רק לא מספיקות, מצד עצמו, והוא גם לא תלוי בזולתו, לא יהיה שם בעולם הבא בכלל. אבל אלה שכן ירצו, אין להם זכויות מצד עצמם, אבל הם נתנים בזולתם, הם יהיו בעולם הנצח, ואז יוצא שהשכר שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לבני האדם שבחרו נכון, מתרבה. כי גם כאלה שאין להם זכות מצד עצמם, בגלל התעלותם בזולתם, הם בכל זאת יזכו לזה. כן? ונמצאת על ידי זה ההצלה מרובה, וירבו יותר הנהנים. ירבו יותר הנהנים. ואולם, גם פה הכל נעשה בצורה מאוד מדוקדקת ובצורה של בשביל... חשבון מאוד מדויק, ואולם, הנהנים ומהנים לאחרים, ודאי שאלו יהיו היותר גדולים בקיבוץ ההוא, והם יהיו הראשיים. והצריכים להתלות בהם יהיו משועבדים להם וצריכים להם. כלומר, כשם שבעולם הזה הם היו צריכים להם, היו נתלים בהם, גם בעולם השכר הם יהיו תלויים בהם. <coughs> והם בעצמם, יש להם זכות עכשיו גדולה יותר, כי הצדיקים, כלומר אלה שהם זכאים, כי הם לא זכאים רק בזכות עצמם, אלא הם, יש להם גם קרדיט על כך שהם מזכים אחרים, ולכן זה מרים את המדרגה שלהם גבוה יותר. והם יהיו הראשיים, והצרכים להתעלות בהם יהיו משועבדים להם או צריכים להם, וכדי שיהיה מקום לתיקון הגדול הזה, אז איך הדבר הזה יכול לפעול? לכאורה, כל אדם מקבל בדיוק לפי מעשיו. איך אני יכול לזכות רק בגלל שאני תלוי במישהו גדול ממני? שימו לב. וכדי שיהיה מקום לתיקון הזה, קשר מתחילה את האישים זה עם זה, והוא עניין כל ישראל ערבים זה לזה. כשאמרנו במעמד הר סיני, כל עם ישראל נעשה ונשמר, כולנו נהיינו ערבים. ערבים זה מלשון מעורבים זה עם זה. ערב, ערב בהלוואה. אז הוא מכניס את עצמו לדיל, למרות שהוא לא, אבל הוא ערב. העניין הזה שכל ישראל ערבים זה לזה שהיה במעמד הר סיני עושה את כל עם ישראל לעם אחד, ונותן את האפשרות למי שרוצה להתעלות בזולתו, להתעלות בזולתו, כי אחרת זה היה בלתי אפשרי. כי איך אתה יכול להתעלות בזולתך? זה לא אתה, כן? בגלל העניין שכל ישראל ערבים זה לזה, שזכו חכמינו זיכרונו לברכה, לא אז יש את האפשרות הזאת, כי הנה... על ידי זה נמצאים מתקשרים קצתם בקצתם ולא נפרדים איש לעצמו. והנה, מידה טובה תמיד מרובה. ואם נתפסים זה על זה בחטא, כל שכן שיועילו זה על זה בזכות. כי יש לזה גם, כל דבר יש לו את שני הצדדים. זאת אומרת, זה שכל ישראל ערבים זה בזה, זה אומר שגם יכול להיות מצב שאם חלילה חלק מעם ישראל חוטא, ואנשים אחרים הם צדיקים, הם בסדר, מצד עצמם הם בסדר, אבל מצד זה שהם מעורבים זה בזה, יכול להיות מצב, והוא ידבר על המצב הזה יותר מאוחר, שהצדיקים הם, ישלמו על המחיר, ישלמו את המחיר של מחדליהם של הרשעים. הכל אגב מחושב ובאופן צודק, כפי שהוא יבאר בהמשך באופן מאוד מפורט. אבל עכשיו הוא מדבר על החלק האופטימי. אם בחלק של הרעה, אז כך, אז מידה טובה היא תמיד מרובה, ואם נתפסים זה על זה וחטא, כל שכן שיועילו זה לזה בזכות. עכשיו תראו, ועל פי שורש זה, לפי העיקרון הזה, שכל ישראל ערבים זה לזה, נסדר, שיגיעו צרות ויסורים לאיש צדיק, ויהיה זה לכפרת דורו. יכול להיות פה מצב, ש... אדם צדיק, שמצד עצמו לא מגיע לו שום דבר, לא מגיע לו חלילה עונשים, או ייסורים, או, או צרות, אבל מכיוון שכל ישראל ערבים זה לזה, וזה יהיה לכפרת דורו, שהצדיקים סובלים בגלל עוונות הדור. עכשיו בואו נראה, והנה, מחיוב הצדיקים הוא לקבל באהבה ייסורים שיזדמנו לו לתועלת דורו. יש מחויבות לצדיק לקבל באהבה את האיסורים שהוא מצד עצמו לא מחויב בהם, אבל הואיל והוא חלק מהכלל, אז זה לא פשוט. לפעמים הוא צריך לקבל על עצמו באהבה את האיסורים שיכפרו על הדור שהוא שייך אליו. והנה מחיוב הצדיקים הוא לקבל באהבה איסורים שהזדמנו לו לתועלת דורו. כמו שהיה מקבל באהבה איסורים שהיו ראויים לו מצד עצמו. כי כשהוא רואה את עצמו בצורה הנכונה, הוא יודע שהוא גם אינדיבידואל, אבל הוא גם חלק מהכלל. ולכן, אם הוא בעצמו חלילה היה צריך את זה, את אותם איסורים כדי לכפר דברים שהוא צריך לתקן בעצמו, הוא היה מקבל אותם. כי הוא היה רוצה של, לנקות את השולחן. במקרה הזה הוא בעצמו לא, לא צריך, או לא, לא ראוי שיבואו עליו האיסורים האלה, רק מכיוון שהוא חלק מהקבוצה, חלק מהדור, הוא צריך לראות את עצמו, את, את האיסורים שבאים עליו בגלל הדור, כמו איסורים שהיו באים עליו מצד עצמו. ובמעשה הזה, עכשיו, בואו נראה, הכל כאמור צודק. מה זאת אומרת שהם חייבים? הם חייבים חיוב שכלי. השכל מחייב שזה כך יהיה, ועכשיו הוא מבאר למה. ובמעשה הזה, מטיב לדורו, בזה שהוא מקבל על עצמו את האיסורים, הוא מטיב לדורו, שמכפר עליו. והוא עצמו, מתעלה עילוי גדול. כלומר, יש בזה גם רווח, זה לא רק שהוא משלם מחיר פה, אלא אם האדם, הצדיק, שמצד עצמו לא ראויים לו איסורים, והוא מקבל איסורים למען בני דורו, האיסורים האלה מרימים את המדרגה שלו עוד יותר בגלל שהוא זיכה את הדור, שלא יבוא עליהם העונש שמגיע להם, והוא לקח על עצמו את הדבר הזה. זה מרים אותו למדרגה גבוהה יותר. והוא עצמו מתעלה עילוי גדול שנעשה מן הראשים בקיבוץ בני העולם הבא, או כמו שזכרנו. ואולם, מזה הסוג עצמו יימצא עוד מין אחר. כלומר, בעניין הזה של צדיק שמקבל ייסורים לא בשביל עצמו, אלא בשביל בני דורו, הוא מוסיף פה עכשיו עוד, עוד עניין נוסף. ואולם, מזה הסוג עצמו יימצא עוד מין אחר יותר גבוה במעלתו ממה שזכרנו, וזה... כי מה שזכרנו הוא שילקי הצדיק על בני דורו שהיו ראויים לעונש גדול מאוד וקרובים לכליה או לאבדון והוא בייסוריו מכפר עליהם. הוא מצילם בעולם הזה ומועיל להם גם לעולם הבא. זה מה שהוא הסביר עד עכשיו. אמנם יש עוד ייסורים. שניתנים לחסידים היותר גדולים, המושלמים כבר בעצמם, והם, לעזור למה שצריך לכלל גלגולי ההנהגה, שיגיעו אל הסוף, שהוא השלמות. זאת אומרת, לא רק על בני דורו, אלא לקיחה בחשבון זוכרים את ההשקפה הכוללת מתחילת ההיסטוריה ועד אחרית הימים, השקפה על הכלל, ולכן יכולים להיות צדיקים בדור. שיכולים לכפר על כלל המאזן של הזכויות והחובות של כל העולם מבריאת העולם. והם לעזור למה שצריך לכלל גלגולי ההנהגה שיגיעו אל הסוף שהוא השלמות. ופירוש העניין, כי הנה, מצד הסדר הראשון שהוסדר להנהגת העולם וגלגוליו, כבר היה צריך לאדם שיסבול צער קצת, לשיגיע הוא וכל העולם עמו אל השלמות. כלומר, הדבר הזה הוסדר בתחילת המסע, בתחילת ההיסטוריה, בתחילת יציאת המין האנושי לדרכו. שמה? שלקח בחשבון כל הנהגת העולם, והצער שיסבול הצדיק יביא את העולם כולו אל השלמות. והוא? אני רואה שהאות הזאת יצאה לי קצת יותר ארוכה מהזמן שיש לנו, אז... אז אולי במקום לרוץ, בואו נעצור כאן. נזכור שאנחנו צריכים להבין את העניין של החסידים היותר גדולים, כאילו הנקודה הזאת, וזה תקדים. אף פעם לא עצרנו באמצע אות. עצרנו באמצע הפרק, לא באמצע אות, אבל אני לא רואה, כי, כי באמת זה כבר שעה ועשרה מאז שהתחלנו, אז נעצור כאן, ונמשיך בפעם הבאה, בעזרת השם. ננסו לזכור, לזכור איפה, סמלו לעצמכם איפה עצרנו, ומשם נמשיך בעזרת השם בפעם הבאה. בכל מקרה, אנחנו עוסקים פה כאמור בדבר מאוד גדול. זה דורש קצת סבלנות ואורך רוח כדי ללמוד את כל הדברים שהוא מזכיר כאן, שהם רק כללים, הם לא הפרטים. זה הכללים, אבל הכללים האלה הם כללים חיוניים. כי אחרי שהוא יגמור את כל האינפורמציה שהוא ישטח בפנינו באות ג', ב, בפרק הזה, בפרק ג', הוא אומר בסוף, אם... תבין את כל מה ש... שפרסתי בפניך כאן, אז אתה יכול לדעת את כל ענייני ההנהגה. כלומר, כל הסיבות שבגללם קורים כל מיני דברים שקורים בעולם, מנויים כאן אחד לאחד מבחינת הכללים שבהם. ואתה לא יכול להכיל את הפרטים כי הם רבים מאוד, אבל ברגע שאתה מבין את הכללים, כל פרט שתיתקל בו, מבחינה עיונית, תדע לאן לשייך אותו לכלל, ואז תוכל להבין את ההשגחה. אוקיי. Okay. אז כאמור, אלה הדברים, חשוב מאוד ללמוד אותם. אני מאוד מקווה שבפעם הבאה נצליח לגמור את כל הפרק. נראה, ברצות השם. בכל מקרה, אלה הדברים להיום, זה השיעור להיום. תודה.